שלום לשלום אמסטרדמסקי, הפרשן הכלכלי שלנו. שלום קרן אויבה. ובוקר טוב לפרופסור אייל וינטר, פרופסור לכלכלה שמתמחה בתורת המשחקים, המרכז לחקר הרציונליות באוניברסיטה העברית. בוקר טוב, קרן. ואנחנו מדברים לא על כלכלה הבוקר, אלא על פוליטיקה, ועל הקשר של המסע ומתן הקואליציוני, שאולי התחיל אתמול בפגישה המשולשת של גנץ, נתניהו וריבלין, ואחרי זה פגישה בארבע עיניים של גנץ ונתניהו, שכולנו היינו רוצים לדעת מה קרה שם, ולא יודעים בשלב הזה, מה הקשר בינה לבין תורת המשחקים, שאול? נכון, אז בעצם מה שתורת המשחקים מנסה לעשות זה לנתח בדיוק סיטואציות מהסוג הזה, לאפיין מי בדיוק השחקנים שנמצאים על המגרש, מה האינטרסים של כל אחד ומה המטרות של כל אחד מהם, ולכן איזה אסטרטגיות כל אחד מהם יכול לנסות להפעיל בשביל להגיע למטרה הזאת, ואז לקחת עוד צעד אחד אחורנית ולהסתכל, אוקיי, בינתן כל האינטרסים, בינתן כל האסטרטגיות, לאיזה תוצאות אנחנו יכולים להגיע, מה הכי סביר שנגיע אליו, והאם התוצאה הזאת תהיה האופטימלית ביותר לרוב השחקנים, או האופטימלית ביותר דווקא לשחקן אחד, או הכי פחות טובה לכולם. ייתכן שגם התוצאה הזו זו התוצאה שנגיע לה. זה מה שתורת המשחקים עושה, ויהיה מעניין לשמוע את הניתוח של פרופסור וינטר, שגם בעמוד הפייסבוק שלו נתן כל הזמן תחזיות לגבי מערכת הבחירות הזו, לאיזה תוצאה הוא חושב שנגיע כרגע בהינתן הפלונטר הפוליטי שאנחנו נמצאים בו. פרופסור וינטר? אז בואו נראה רגע איזה סוג משחק זה. ובתורת המשחקים אתה יכול לאפיין סיטואציה ספציפית באמצעות יותר ממשחק אחד, אבל אני חושב שהמשחק שהכיד מאפיין את הסיטואציה זה משחק שנקרא צ'יקן. כן. שזה מה שעולה לכולנו בראש שאנחנו מסתכלים על המסע ומתן הזה. אבל נכון, תסביר למי שלא יודע. את הסרט עם ג'יימס דין. יש סרט מאוד יפה עם ג'יימס דין, של שני גברים שרבים על בחורה, וביוזמתם, והיא עוד דוחפת אותם, הם מחליטים לשחק את המשחק הבא. כל אחד עולה על רכב, הם עומדים מאותה נקודת מוצא, והם תפים עם הרכבים שלהם, אל הקליף, אל התהום שזורקת אותם לים. מי שיוצא מהרכב שלו ראשון, הוא הפסיד. השני שנשאר, מקבל את הבחורה. או מת. וכמובן, או מת, או ששניהם יכולים למות, כן? זה מאוד דומה לסיטואציות של מלחמת התשה. עכשיו, מה המקבילה פה? המקבילה פה זה שבעצם שני השחקנים הראשיים פה, גנץ ונתניהו, במאבק להתיש אחד את השני, מי יקבל או את עוד רשות הממשלה, או לפחות את הראשוניות ברשות הממשלה, וכל אחד במהלך ההתשה הזו משתמש בכל מיני טריקים כדי לסגנל לשני, להראות לשני שהוא עיקש, והוא לא מתכוון לוותר. כמובן שהתהום פה שאליה אפשר ליפול זה בחירות חדשות, או אפילו איזשהו סיבוך פוליטי שהוא יותר מזה. עכשיו, במשחקים כאלה, מה שאנחנו יודעים שקורה, זה שהצד שיש לו יותר מה להפסיד מקנייה, הוא בדרך כלל הצד המנצח. הצד שיש לו יותר מה להפסיד מקנייה, הוא בדרך כלל הצד המנצח? הוא בדרך כלל הצד המנצח. לפי כן? התיאור הזה, מי שהצד ינצח כאן יהיה נתניהו, כי לא יש הרבה יותר מדי מה להפסיד. ולכן, אם גנץ לא יעשה משהו שהוא בעצם ישווה את הרצון של נתניהו לנצח, אנחנו אומרים שנתניהו יש רצון לנצח לא רק בגלל שהוא רוצה להיות ראש ממשלה שוב פעם, אלא יש עוד סיבות אחרות לכך שהוא רוצה לנצח. כתבי האישום שעומדים נגדו ומצבו המשפטי. זאת, נכון. זאת מבחינתו הדרך להינצל מהם אולי. נכון. אז הפתרון לכך זה שלפחות בתור גנץ חייב לייצר לעצמו איזושהי אופציה אמיתית שבגינה נתניהו יראה שהוא לא יכול לקבל את מלוא דרישותיו, לפחות אולי לא להיות ראשון בתהליך הזה. הדרך לגנץ לעשות את זה זה באמת לייצר איזושהי סיטואציה שבה הוא מראה לגנץ, לנתניהו, קואליציה אפשרית, קואליציה זמנית אפשרית לפחות. כלומר, תסביר. כלומר, הפתרון שנראה לי בתור אסטרטגיה
אפשרית של גנץ, ושהוא בא לליברמן ואומר לו, תשמע, אנחנו, גם אתה רוצה ממשלת אחדות חילונית, וגם אני רוצה ממשלת אחדות חילונית, ואנחנו מבינים שאי אפשר לעשות את זה כרגע עם נתניהו, בגלל כל הקומיטמנט שהוא עשה עם המפלגות החרדיות וההתחייבות להם. הפתרון לכך הוא שאנחנו נקים ממשלה צרה לתקופה קצרה, ממשלה צרה לתקופה קצרה, זה אפילו מתחרז יפה, לתקופה של 6 חודשים, אולי 8 חודשים, בחסות או לא, בלי השתתפות, אבל בתמיכה, תמיכה שקטה של המפלגות הערביות, ובהשתתפות שלך, כן? בהשתתפות שלך לאחר... אבל ליברמן אמר שזה לא יקרה. אתה פה סותר לנו את אחד העקרונות המרכזיים של ליברמן. אני לא אשב עם הערבים וגם לא אהנה מתמיכתם מבחוץ. אז אני מאמין שהסירוב שלו זה גם כן חלק מאסטרטגיה, כן? זה גם כן חלק מאסטרטגיה. כמובן שליברמן היה רוצה יותר שיהיה ממשלת אחדות צרה, ממשלת אחדות חילונית, כבר עכשיו בין שני המנהיגים, ודרך להראות לו שזה לא ייתכן, היא להראות לו שאני לא מוכן לעשות את זה. שהדרך היחידה זה לקבל אותה עוד חצי שנה, לא עכשיו, אלא עוד חצי שנה. ואז יבוא ליברמן ויגיד, בני גנץ לא הסכים ללכת על ממשלת האחדות שאני הצעתי, אין לי ברירה, השותפים הטבעיים שלי בסופו של דבר, תפיסת העולם שלי, נמצאים בימין. אני הולך עם נתניהו והחרדיות ועושה ממשלה. כי אם הוא יכול להפר את ההבטחה ולשבת עם... מה ששאול אמר דבר נורא נכון על תורת המשחקים. ויש לי כל צריך להבין את התשלומים או התועלות של כל אחד מהשחקנים. עכשיו, בעניין הזה, אני חושב שיש איזושהי תועלת שאנחנו, או איזשהו תשלום, שאנחנו, אף אחד לא מודע אליו. וזה, בעצם, מה הסיבה, מה קרה, שליברמן עשה את כל המהפכה הזו. אנחנו חושבים, יש פה איזשהו... בשביל להגדיל את מאגר המנדטים שלו. להגדיל את מאגר המנדטים שלו, זה הסבר אחד, או אולי אידיאולוגיה אמיתית, זה הסבר שני. אני חושב שיש פה סוג אחר של תועלת. שקרה משהו בין נתניהו לבין ליברמן, קרה משהו קשה, עד כדי כך קשה, שהאופציה שהם ישבו ביחד, בלי גנץ, היא אופציה קלושה מאוד. אוקיי. שאול? ואם גנץ ידע את זה... יש לו סיבה יותר להתעקש. כן, טוב, וזה חלק גדול מכל הסיפור הזה, גם במסע ומתן קואליציוני וגם בתורת המשחקים, שאנחנו לא יודעים מה היריב שלנו חושב. נכון. שאול, מסקנה שלך? מה שמעניין אותי יותר מכל לדעת, בעצם מסתכלות על התמונה, מה הסיכוי בעצם, אני לגמרי מקבל את הניתוח של משחק צ'יקן, אבל מה הסיכוי בתוך המסגרת הזאת, ששני הצדדים בסופו של דבר יגיעו למסקנה ש... אין להם סיבה, גנץ ונתניהו, אין להם, או שעדיף להם, שיש להם תועלת גדולה יותר, לא לדהור לכיוון הצוק, אלא לשתף פעולה אחד עם השני, ולא יודע מה, ללכת לאכול פלאפל, ולהקים ממשלת אחדות, בניגוד, אחד בניגוד לשותפים הטבעיים שלו ולבלוק שהוא הבטיח לעשות, והשני בניגוד להבטחות שלו לבוחרים כל מערכת הבחירות. יש סיכוי טוב שזה יקרה. העניין הוא, כשזה יקרה, מאותה סיבה שאני אמרתי, שמי שיוצא מנצח בדברים, בסיטואציות האלה, זה בדרך כלל מי שחשוב לו יותר לנצח, אוקיי? התוצאה של זה יהיה שכשזה יקרה, נתניהו יהיה במצב הרבה יותר טוב, גם מבחינת מי ראשון, גם מבחינת איזה תיקים, מבחינת כל החבילה שתיווצר בסופו של דבר בעסק הזה. ולכן, אני חושב שחשוב לגנץ להיות מוקשה בעניין הזה, ולהראות שגם לא חשוב. פרופסור יעל וינטר, פרופסור לכלכלה שמתמחה בתורת המשחקים, המרכז לחקר הרציונליות באוניברסיטה העברית, ושאול אמסטרדמסקי שלנו, תודה רבה לשניכם. כל טוב.